כניסה לשער המערבי מאזור מכיוון מערב, רואים את ארבעת התאים, את קו השחזור, והנה מבט על השער מהתל לכיוון מערב. רואים את חומת הסורגים ובקצה הדרומי רואים בית בד מהתקופה הפרסית שנבנה עליו. ניתן גם לראות כל מיני ספלולים של כל מיני מתקנים. ניתן גם לראות כמה קרוב החומה לפני הקרקע. וכאן גם את המתקנים של בית הבד, בית הבד מהסוג הישן עם המשקולות ו...